אנחנו ממשיכים במלחמה בכל החזיתות ובכל הגזרות. I'm here tonight because my son is one of 136 hostages still being held somewhere in Gaza, and it's been 107 days, and I'm here to make noise to say we need to bring these hostages home now. אנחנו ממשיכים במלחמה בכל החזיתות ובכל הגזרות. אנחנו לא נותנים חסינות לאף מחבל. לא בעזה, לא בלבנון, לא בסוריה ולא בשום מקום. מי שמנסה לפגוע בנו, אנחנו פוגעים בו. בעניין חטופנו, אנחנו החזרנו עד היום 110 מהחטופים הביתה. אנחנו מחויבים להחזיר את כולם. זהו אחד מיעדי המלחמה, והלחץ הצבאי הוא תנאי הכרחי להשלמתו. אני עובד בעניין הזה סביב השעון, אבל שיהיה ברור, אני דוחה על הסף את תנאי הכניעה של מפלצות החמאס. החמאס דורש תמורת שחרור חטופינו את סיום המלחמה, הוצאת כוחותינו מעזה, שחרור כל הרוצחים והאנסים של הנוח'בה והשארת חמאס על כנו. אם נסכים לכך, לוחמינו נפלו לשווא. אם נסכים לכך, לא נוכל להבטיח את ביטחון אזרחינו, לא נוכל להחזיר את המפונים בבטחה לבתיהם, והשיבה באוקטובר הבא יהיה רק עניין של זמן. אני לא מוכן להשלים עם פגיעה אנושה כזאת בביטחון ישראל, ולכן לא נסכים לכך. התנאים שמעמיד החמאס מחדדים אמת פשוטה. אין תחליף לניצחון. רק ניצחון מוחלט יבטיח את חיסול החמאס והחזרת כל חטופינו.